מה המורה אמרה? איזה פרק צריך למבחן? מלאכים ב' פרק כ"ה. יאללה, תקראי. אין לי כוח, תקראי יד. אני גם ככה לא מבינה כלום ממה שכתוב. את סתם עצלנית. נו. טוב. ויהי בשנת התשיעית למלכו בחודש העשירי בעשור לחודש, בא נבוכדנצר מלך בבל ובכל חילו על ירושלים, ויחן עליה ויבנו על העדיק סביב, ותבוא העיר במצור עד 12 שנה למלך צדקיהו, בתשעה לחודש, ויחזק הרב בעיר ולא היה לכם לעם הארץ. וואי, איזה מסכנים. תחשבי מה, זה שנה וחצי מצור לירושלים. הם לא יכלו לצאת ולהיכנס. בקושי יכלו. אמא, אני אחרי שבועיים בסגר חשבתי שאני מתה. והדבר היחיד שעשיתי זה לאכול. אלק לא מבינה מה כתוב. אז רגע, לא הבנת, למה הם היו בסגר? במצור, לא בסגר. נו כן, במצור. נבוכדנצר רצה לכבוש את ירושלים, וככה הוא ניסה להחליש ולשבור אותם. הוא הצליח? חורבן בית ראשון, מצלצל לך מוכר. וואי, מסכנים, גם מצור, גם חורבן, מזכיר לי את הסיפורים של סבא שלי מהשואה. זה שגר בירושלים? כן, סבא ישראל. טוב, בואי נעשה הפסקה, אין לי כוח עכשיו ללמוד. סבבה. ירושלים חרבה, ציון חרבה! מה? מה קרה? ירושלים חרבה, נבוכדנצר לוקח אותנו כשבויים! רגע, לאט לאט, על מה אתה מדבר? המצור על ירושלים זה נגמר, הבבלים הצליחו לשבור אותנו, להריב ולהמית אותנו, הם הצליחו להגיע לבית המקדש, גלינו מארצנו, מעיר הקודש. מה? אני הגעתי מירושלים. רגע, באיזה שנה אתה חי? 2021. רגע, אתה מעתיד ואתה גר בירושלים? כן כן, נעים מאוד ישראל. טוביה, אז ספר לי מה קרה. בסוף חזרנו לארצנו, הקמנו מדינה, אבל זה לקח לא מעט זמן. סבלנו משתות גלות ארוכות, מכמה אני יודע. מה קרה לך? גם אני סבלתי עם מצור, אבל לא בארץ. הייתי בגטו בפולין, הסתלנו שם איזה רעב. חיים מפת לחם, גם זה במקרה הטוב. הנאצים רצו להשמיד אותנו, השתמשו בכל דרך אכזרית. את המשפחה שלי אני איבדתי שם. אני לא יודע איך הם נהרגו, מתי הם נהרגו. אין לי מתי לומר עליהם קדיש. קדיש? מה זה? כשהיינו בגלות, התקבע המנהג להגיד קדיש לאנשים שנפטרו ביום הפטירה שלהם. איזה מנהג יפה. אנחנו יכולים לומר קדיש על בית המקדש שחרב? שאלה טובה. גם אני רוצה שיהיה לי יום שיוכל להגיד בו קדיש למשפחה שלי. אז בוא נאחד יום כזה. אני אוכל להתאבל על המצור שהוביל לחורבן, ואתה על הקרובים שלך שנהרגו בשואה. זה רעיון טוב. יום הקדיש הכללי, שהוא גם יום זיכרון לחורבן בית המקדש. אז תלמד אותי איך אומרים קדיש. יודע להתקדש שמי רבה. ועלמה דיברה, קראותה, והמליך מלכותה. רגע, זה בארמית? כן, כן. אני מכיר קצת, ככה מדברים פה בבבל. זה אומר, התגלה והתגלה שבוע גדול, בעולם שברא כרצונו והמליך מלכותו. ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה. ויצמח ישועתו, ויקרב משיחו. בחיוכון ובימיכון, ובחיי דכל בית ישראל, ועגלה ובזמן קרב, וימרון. מחייכם ובימיכם, וחיי כל בית ישראל, במהרה ובזמן הקרוב, וימרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעמי על מה יהיה התברך. מרח והשתבח והתפרה והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה. שמת בקודשה מריחו לעולם כל ברכתה שירתה תשבחתה ולחמתה. דאמרין בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום רימומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. וואו, איזה מרגש. אבל תסביר לי, למה אנחנו מפרים ומרוממים את שם השם כשמישהו מת? מה הקשר? שמעתי על זה פעם פירוש יפה. אתה ואני וכל עם ישראל חיילים בצבאו של הקדוש ברוך הוא. וכשחייל אחד מת, אנחנו מאבדים כוחנו. לכן, אנחנו מקדימים את כוחנו באמירת קדיש. תודה לך. שמחתי להכיר אותך, ישראל. אני חייב לחזור עכשיו. גם אני אתראה בשנה הבאה בעשרה בטבת. היי, תקשיבי, ישנתי כל כך חזק, חלמתי חלום מטורף. כן, גם אני, סבא שלי היה שם. כן, גם יהודי אחד מהמצור. טוביה! אוקיי, אולי כדי שנפסיק להיום. אני יותר מדי זמן איתך שאפילו החלום שלי רק נדחפת. יאללה, מי שמדברת?